ישות חשוב מאוד חתם סופר, רב מוישה סופר מפרשבורג, גדולי פוסקי הונגריה, גדולי פוסקי אירופה, חתן של רבי עקיבא איגר, מגדולי גדולי הפוסקים. ולשות שלו, בחושן משפט, ביורדיה כתב הקדמה, הבן שלו שקראו לו כתב סופר. הם בן אחר בן, היום הצאצא שלהם זה הרבי מהרלוי, כפי שהוא נקרא, שגם הוא בן אחר בן, כתב סופר, חתם סופר, חתן סופר, ככה כולם על שם, שם העניין הזה. והבן שלו כתב, כתב סופר כתב איזו הקדמה לשו"ת חתם סופר יורדיה. הנה הוא לפנינו. התברך היוצר והשתבח הבורא אשר בחר באומה נבחרה, אוהבי מצוותיו ושומרי תורתו, יעקב בחר לו יא ישראל לסגולתו, בני ישראל עם קרובו, זרע אברהם אוהבו כי דכתיב, ועתה ישראל עבדי יעקב אשר בחרתיך, זרע אברהם אוהבי. כלומר, הכתוב בישעיהו מכנה בכינוי חיבה גדול מאוד אברהם אוהבי. אוהבי, חז"ל מבינים שאין הכוונה רק אוהבי, אוהב אותי, אלא גם אהובי, אהוב ליבי, אהבה הדדית. למה זה חיבה יתרה נודע לאברהם אבינו עליו שלום משאר אבות העולם? שקרא אותו המקום בשם אוהבו, גם יש, שיש מישהו שעובד אותי, שזה ישראל עבדי, יעקב בחרתי בו, אבל אברהם הוא אוהב אותי. ומה זה בא לידי ביטוי שאברהם אוהב אותי, יותר משאר האבות? חז"ל השתמשו בביטוי שאבות הם מרכבה לשכינה. בעל התניא הסביר, שהכוונה היא שהם בטלים לגמרי לבורא יתברך, הם עושים את עצמם, כל מטרתם זה לשאת עליהם את הרעיון האלוקי. כמו מרכבה שהיא בטלה אל הרוכב שלה, אין לה רצון עצמי למרכבה. אתה מטה את המכונית ימינה, היא לא אומרת לו, אני דווקא מעדיפה לנסוע שמאלה. אלא אם כן הוא עושה משהו בניגוד לחוקי הטבע, שובר את ההגה, ובאופן טבעי המרכבה היא בטלה. סבות הוא מרכבה, זו הסיבה שבחלק מנוסחות התפילה, בברדיצ'ב, בחבד, אז ברגלים אומרים, לא הופע אלינו באדר כבוד עודך, באדר כבוד נוזכה, אלא הופע עלינו. שגם אנחנו נזכר להיות מרכבה, שיתגלה השם ברך עלינו. אז למה זכה, אבל דווקא אברהם בכינוי אוהבים, בא לידי ביטוי שהוא אוהב את השם יותר. האם העקדה? אם זה הקדע, אז גם יצחק אמור להיות באותו מקום, כי גם הוא מסר את נפשו. הרבה פעמים במקרא יש סיפורים חשובים ביותר על האבות, אבל הסיפורים הם מעט מזער מתוך כל מה שהם עברו. צריך מתוך הסיפורים לזהות מה הנקודה, שפת הישיבות מה הנקוד, מה מבטא, מה המהות של אותה דמות. לפעמים מרוב סיפורים לא רואים את היער, לא רואים את הפרספקטיבה, את המיקוד, מה זה בא לידי ביטוי אצל אברהם. אז יש תכונות במידות שלו כלפי הבריות, שכולנו מכירים, לכן אברהם אבינו נקרא חסד. באמת, אין תופעות כאילו, גם הסיפורים, נקרא את חוט השני בסיפורים של אברהם אבינו. אז הדאגה לבריות, לכל הבריות, באשר הם, מסדום, עד כאילו שנראים לפי תיאורי חז"ל, כמו ערביים, הכוונה סוחרים, פרימיטיביים, אנשי מדבר, ובאיזה תנאים הוא דואג להם. כשהוא עצמו כאוב וחלוש, ושמש קופחת. הלילה זה יורצת של הרב קרליבך, וכשחושבים על מישהו בפרשה הזאת שיושב בפתח האוהל, לקרב כל מי שאפשר, נדמה לי שהרב קרליבך נדבק במידה הזו עד תום. לא יודע אם פה הדמות מוכרת, אתם יותר מדי חב"ד מובהק פה בנאורה בשביל להכיר את זאת עניין מספיק מהרב קרליבך, נדמה לי, לא? זה צריך קצת השלמות. שתי קבוצות. מחלוקת אחרונים פה. כן, אצלנו גם החסידים זה הברית הגדולה באמת, האברהמיות שהייתה בו. אב המון גויים כזה, אוהב את כולם. גם כשהוא חולב, אין לו כסף, והוא חלוש.
אתם מכירים את הסיפור, את הסיפורים הנפלאים שלו על זה, אינסופיים. הוא מחלק את כל מה שיש לו. אחד הסיפורים שהכי אני אוהב זה, שאחד הפעמים כשהוא חזר במטוס, הוא חזר מברית המועצות, בגלל האזרחות האמריקאיות שהייתה לו, אז הוא יכל לבקר בברית המועצות לפני שמסך הברזל ירד, הוא היה מבקר שם ועושה הופעות. כל הקדיבי היה מגיע. כשאחת ההופעות, הוא נמצא במלון, פתאום נופק איזה יהודי, אומר לו, רבי, כל כך התעוררתי, אבל אין לי... התעוררתי מדבריך, אבל אין לי כלום מה לעשות, אין איתי, לא... טלית, לא תפילין, לא כיפה, אין לי כלום. אז רבי לובביץ' נתן לו את התפילין שלו. מה? הרב קבלך נתן לו את התפילין שלו, שהוא תפילין, שישארו לו מזכרת מאבא שלו. צריך להסביר מה זה. באחת הזמנות שהוא היה במוסקבה, אז אחרי ההופעה, כולם עטו עליו, הוא נתן את כל מה שיש לו. את הטלית, את הציצית, נתן את הכיפה. יצא בלי כיפה. הוא מגיע למטוס, יושב במטוס, כך מספרים שלידו ישב איזה יהודי, יחסית סאטמר, ובאמצע הטיסה, שלמה פונה אליו, אומר לו, אולי אתה יכול לתת לי קצת את התפילין, ושכה שאני אוכל לי תלית, תפילין. אז אמר לו, שלמה, תראה לאיפה הגעת, תראה לאיפה הגעת. ואנחנו אומרים באמת, תראה לאיפה הגעת, תראה לאיפה הגעת. אתה שומע את הסיפור הזה, אתה אומר, מי יכול להשתבוד לכזו נתינה, כן, ללכת ברחוב. הוא הבין איזה ביזוי, אני עושה, יכבד על זה. הוא לא חשב שמישהו מאלו שלא מבינים את פועלו, יפרגן לו על זה. הוא מבין את המשמעות. אז נחזור לאברהם אבינו, החסד של אברהם הוא בלי גבול. חסד לאברהם, אנחנו כך אומר הפסוק. אבל יש איזו נקודה שהיא מבטאת את החסד הזה, מתוכה נובע החסד הזה. כך מבאר הכתב סופר. ברור עניין זה נודע לנו ממאמר השם יתברך. אצלנו בפרשה. כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמעו דרך השם וגומר. ידעתי, פירוש רש"י לשון חיבה. כמו ואדם ידע את חווה אשתו. ידע, הכוונה הוא התחבר אליה מפאת החיבה, מפאת האהבה אליה. אז כבר יש פה רמז, אצלנו בפרשה, בפסוק הזה, מה גורם לאהבה, לידיעה, לחיבה? אז כתוב פה, למה אני אוהב אותו? כי ידעתי, למה אני מחבב אותו? בגלל שהוא, אגב, למען פה זה שאלה, כי תמיד למען זה עתיד. ופה למען זה עבר והווה מתמשך. שמעתי את זה לפני הרבה מאוד שנים, שיעור של הרב חנן פורת. יש פה בפרשה, בפסוק הזה, פעמיים למען. יש עוד למען, למען אבי השם על בית אברהם. מה פירוש המילה למען פה? בכל אופן, מה מבואר פה? שהוא מצווה את בניו ואת ביתו אחריו, מה הוא מצווה אותם? מצווה הכוונה מלמד, מחנך, מכוון אותם לדרך, שמה תהיה הדרך? ושמרו דרך השם. אם היינו עוצרים פה בפסוק, תמיד הדברים החשובים כתובים בו וגומר. אם נעצור פה ושמרו דרך השם, והיינו שואלים כל דתי ממוצע, מה זה שמרו דרך השם? הייתי עושה פה משאל. מצוות. איזה מצוות? הלכות, שמירת שבת, ציצית, תפילין, שמע דרך השם. אבל למשל הפסוק הזה, שמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. מסביר, הכתב סופר, הורה בזה. כי נפלאת אהבת השם לאברהם אבינו עליו השלום, על שלימד דעת את העם וקרבם לעבודתו. כי יצווה את בניו ואת ביתו אחר ביתו אחריו, אין הכוונה רק משפחתו, לביתו, כך משמע מהרמב״ם, וגם מפסוקים מפורשים, שהיה לאברהם אבינו אלפי מתקרבים, אלפי אנשים וגרים שהוא קירב אותם בכל העולם. הרמב״ם כותב שזה הגיע לכמות של אלפים ורבבות. אלפים ורבבות היו צופים בקביעות בכל ציוט של אברהם אבינו. הוא לא ציית שטויות. הוא כל יום אמר, שאו למרום עיניכם, הורו מי ברא אלה. הוא מחזק באמונה. איך זה נקרא בשפתנו? רבבות חברים, זה נקרא חברים. איך זה?
עוקבים. רבבות עוקבים. שפה שלנו רבבות מקושרים. כל אלו בית אברהם. ענקים. כל מקום שעברנו הלך, הם היו הולכים איתו. אז הוא מצווה, הוא מחנך. איך תראה תלמיד של אברהם אבינו? או מישהו מהמשפחה של אברהם אבינו, מה יהיה האופי שלו? מה יהיה ההתנהגות שלו? כולם יגידו, זה רואים שהוא תלמיד של אברהם אבינו. רואים? אני מזכיר שבפרקי אבות גם יש תיאור מתלמידיו של אברהם אבינו. כלומר, אברהם אבינו הוא... היו לו דמויות שניתן היה לראות עליהם מי הם התלמידים שלו. חינוך בסוף, במקום שיש דמות, זה קונה שביטה אצל כל בני ביתו אחריו. סיפרה לי עכשיו איזו קבוצה דתית שהתארחה בירושלים בגאולה לשבת. קצת דיברו איתי איפה להתערב, לאן הלכת לשבת בבוקר. ואמרתי להם את האפשרויות. אתם תראו, קום הזה את המקום. קרלין, אני לא יודע אם אתם רגילים לזה, כי זה תפילה עם הרבה התלהבות, הרבה צעקות, ארוכה. אבל מאוד נעימים. לא יודע אם זה... סוף בבוקר כל הגברים הלכו לקרלין. גברים מבוגרים, לא? 50, 60. יצאו עוד לב השמיים. כל הזמן בתפילה באו להם, איפה אתם אוכלים שבת בבוקר? אבל הם שודרים, שב פה. אסור לכם לפסס את הקוגל שלנו. אתם יודעים איזה קוגל יהיה אחרי התפילה בקידוש? שבו איתנו, אולי תישארו, אולי תבואו גם למלווה מלכה. אחת שהם התארחו אצלה, נתנה להם מיד הזמנה לחתונה של הבת שלה בעוד שבוע. ממש אני רוצה שתבואו. ממי זה מגיע שם? ברור מי זה מגיע. יש להם רבה שהוא מאיר פנים לכל אחד. והוא מחנך לזה. להיות מאירי פנים. לקבל כל יהודי. בכל עת ובכל שעה. הוא מחנך לזה ו... זה הצליח. אז הוא מחנך ורואים את החינוך בידי ביטוי. אז מה היה אצל אברהם אבינו? על שנימי דעת את העם וקרבם לבדתו, והיא שעמדה לו יותר מכל המעשה הטוב וזכות הנפש אשר לו לעצמו. יותר ממעלותיו האישיות, הזכות שלו של אברהם זה, שהוא מסר את נפשו למען אחרים. לקרב ולפעול למען אחרים. כי באמת גם לפניו היו יחידי סגולה אשר ידעו את השם, ודעת רחב יחפצו, ובאהבתו ישגו תמיד. מי לנו גדול מחנוך? שם עוצם תשוקתו ודבקותו בהשם נתפרדה החבילה. חברת ארבע יסודות. מה הכוונה? הגוף לא יכול לעשות את הרוח. הגוף שהוא מהאדמה, אדם מורכב מארבע חלקים. נכון? כולם מכירים, אדמה, נכון? הרמה. אדמה, רוח, מים ואפר. אפר מן האדמה לוקחת. סליחה, מה אמרתי? אוויר. לא, מה אמרתי? רגע. לא, אש, סליחה. אש, פספסתי צריכה, בגלל האדם מהאדמה. אפר זה ברור, נכון? מן האדמה לוקחת. ויפח באפיו, רוח חיים, נשמת רוח. כל אחד מבין שבלי שאדם יש לו חום גוף טמפרטורה, זה לא זז העסק. בלי חום גוף, כשאדם, חום הגוף שלו יורד קצת, לא הרבה. נהיה גמור. יש מנוע, יש גנרטור בפנים. צריך להיות חם. אם הוא מאבד קצת נוזלים, הוא קצת נהיה יותר די יבש. זה גם, אגב, כל הרפואה ההוליסטית בעולם המזרחית, היא בנויה על זה. ממש בנויה על זה. נניח אם יש בן אדם, שהוא, יש לו תופעות של לך, אני יודע, אתה יודע מה הבעיה שלך? לך היסוד, המים בגוף, יותר די דומיננטי. נתת לך משהו מאזן. טיפוס שהפוך הוא חם מדי. יש לו כל מיני תופעות של חום. תנו לו פירות ותזונה ותרופות שיש בהם הרבה רכיב מימי או מרבים את המים. אנחנו הרבה פעמים, האנשים המערביים לא מודעים לזה, מזיקים לגוף. למשל, כשיש לנו נזלת, אנחנו שותים חלב. סגולה נפלאה להמשיך את הנזלת לעוד הרבה שנים טובות. יש למישהו לך, אמרו להם סיפור, מה איזה שויו? לא סתם. אישה שהייתה במקום עם סכנת נפשות כפשוט ובבית חולים עם הנשמה. והיה לה בעיה. הבעיה הייתה שהיא דוחה, מי ששם לו מכשיר הנשמה,
זה גורם להמון לחות, להיחה. והליכה גורמת לזה שהוא לא יחנק, כי הקנה... באו בני משפחתה שמבינים קצת בענייני טבע, וביטלו לה, כשהגיע בבוקר, ארוחת בוקר, ארוחת ערב, סילקו את כל המוצרי חלב, ושם במקום זה טחינה וכדומה. ביטלו. יום למחרת עלו על זה האחיות. יא בלגן במחלקה. מי אתם שתחליקו בתזונה? חייבת את זה בשביל הסידן. אבל כעבור יומיים, נגמרה עליך. יומיים נגמרה עליך, זהו. נגמלה עליך. זה נפוץ מאוד בטח עם ילדים, בחורף, ועוד ועוד. רק אמרתי את זה שפה הכוונה נפרדו ארבעה, החברת ארבעה נפרדה, מה קרה? הרוח שבה למקומה, והאפר חזר למקומו. זה מה שקרה למי? לחנוך. למה לחנוך זה קרה? כי הוא לא מצא את מקומו בתוך ההוויה המציאותית של העולם הזה, הוא לא יצטרך להשתלב בו. יש מתח גדול בין הרוח לבין החומר. הוא לא ירגיש פה נעים, זה לא היה פה מקום שהרוח שלו הזדהתה עם זה. אפשר להבין אותה אולי, אבל אם אלה גם נראה אולי בעיני אנשים רגילים שאולי הוא יותר גדול מכולם. כי מי שלא מסתדר פה ונהיה פרוש, יש מאמינה שהוא הכי מודע לבעיות של העולם הזה, אבל בנו שלנו לא את זה רצה. אומר על זה הכתב סופר, כי באמת גם לפניו היו היחידי סגולה אשר ידעו את השם. דעת רחב יחפץ ובאהבתו ישגו תמיד. מילנו גדול מחנוך השם, מוצם תשוקתו ודבקותו בהשם, נתפרדה החבילה, חברת ארבעה יסודות, וחדל מיות אדם, ונתעלה להיות כאחד מצווה מרום במרום, העומדים את פני השם לשרתו. אז הכי טוב, לא? לא, לא הכי טוב. לא מצינו באברהם אבינו שנזדכך אפריותו כל כך. אברהם אבינו לא, נשאר בחיים. האריך ימים, 175 שנה. אך לא מצד פחיתות וחסרון נפשו לא הגיע למעלה הזו. לא. תראו, זו כתיבה יפה, מודרנית כזו. לא בגלל שהוא היה פחות. כי אם אברהם אבינו השם היה עושה כאשר עשה חנוך, להתבודד עצמו מחברת בני אדם, התעלה גם הוא להיות ומלאך האל. אז למה הוא לא עשה כן? תהיה גם אתה מלאך, הכי טוב להיות מלאך. ואשר לא עשה כן הוא כי התבונן בחוכמתו, כי לא באלה חפץ השם, שישלים האדם את נפשו לבד, ואת אנשי דורו ישאיר אחריו, תרבות אנשים חטאים ומכיסי השם. שלום לא רצה כאילו שבעיקר מה שעשו תקנו את עצמם, והעולם יישאר בפחיתותו, בכל הבעיות שלו. יהיה מלאכים, יש לו הרבה, חמה רבי מקוצק, על הפסוק, ואנשי קודש טיון לי, בשר בשדה לא תוכלו, כלב תשליחון אותו, אנשי קודש טיון לי, מלאכי קודש, יש לי מספיק. התבלבלתם בתפקיד. אז הרבה פעמים יש נטייה לאדם להתבלבל בתפקידים שלו. אחת הבעיות הקשות, אדם נדחף לתפקיד שלו שלו. אתם מכירים את זה בעיקר אצל ילדים, זה קורה. גם אצל מבוגרים, יש כאלה שאוהבים את התפקיד שביניהם היוקרתי. הוא לחוץ להיות חזן בראש השנה. הרג את התפילה. מה אתה צריך להיות חזן? תהיה גבאי, תגיש קוסטי בסוף התפילה, תן לסדר את בית המדרש. יש תפקידים חשובים מאוד, ריבונו של עולם מתברך מכל המציאות. נהיה מה שאתה חייב להיות בזה, ובזה, ובזה, ובזה. תהיה בתפקיד שלך, זה התפקיד שלי, איש על מחנהו, איש על דגלו. פעם אבינו אומר, התפקיד שלי ודאי זה לפעול בארץ. היה דור שהוא ירד וירד מטה, כי לא היה אף אדם שהרים אותו. למה לאף אדם שהרים אותו? כי חנוך איננו, כי לקח אותו אלוקים. אז מה אברהם אבינו עושה? הניסיון הזה לימד אותו. את מי זה? את אברהם. הניסיון הזה לימד אותו. כי טוב לאדם למעט בהשלמת נפשו, למען רבות כבוד השם, למעט את מורדיו ולהרבות עבדיו יודיו. כי מה ייתן ומה יוסיף האדם אחד על אלפי רבבות מלאכי מעלה? לא חסר למעלה מלאכים. לא השם בורא וממציא כהנה וכהנה חדשים לבקרים. אם כה יעשו יחידי סגולה בכל דור ודור, ימצא אחד מני אלף קודש להשם, ורוב העולם מקולקל, הארץ תשם, תהיה שממה, מרעת יושביה, וחפץ הבריאה תישאר מעל. מה שבנו שם רצה בבריאה יישאר מנותק. התנוב, לפי מה שהרשם פרש שם, שהקדוש ברוך הוא לקח אותו בגלל שהוא היה יכול להיות משפע מהזה, ועד אם יקח אותו צדיק.
לעומת זה בעצם את חנוך לאברהם, שאברהם כן היה מסוגל להרים את הדור שלו, לעומת חנוך שלא יכל, והיה צריך לקחת אותו. חנוך כנראה לא הכיר שתי אפשרויות. הוא לא הכיר כמו אברהם אבינו את האפשרות, אם יורדים לעולם הזה, להתמודד איתו ולא להיות מושפע ממנו. אז הוא גם רצה להילקח. אמר, אין לי יכולת לעבוד פה בתוך המציאות. אברהם אבינו אמר, יש לי יכולת ואני אשפיע. לא רק שאני לא אושפע, אני גם אשפיע. אגב, כמעט תמיד, כשאתה בוחר גם להיות משפיע, אם יש לאדם קישורים לכך, אז הוא פחות מושפע. כשאדם יוזם משהו, אני תמיד ממשיל את זה לסקיות אינפוזיה. ראית פעם אינפוזיה בתוך הווריד? את הקרב בין הדם לבין המים כשנגמרת הסקית אינפוזיה. ראיתם פעם? כשנגמר המים, האינפוזיה, מתחיל לעלות בצינור הדם. כי יש חוקלים שלובים. היד פה, או היד פה נניח, אז הדם מגיע עד פה. כלומר, כל זה שאתה מכניס פנימה מים, מים חיים, אל תקריא מים אל התורה. אז הדם נדחק. ברגע שאתה מפסיק, אז כאילו אין. פעם אבינו, מכיוון שהוא משפיע, הוא מסור לזה. הוא מבין את הערך, הוא מבין שזה שליחות אלוקית מצידו. אז לא מצליחים על המעין מה שהרב מלובביץ' היה אומר, הייתי דתריד למיפלט, מיפלט לא בלה. מכיר? שאלו אותו פעם איך אתה שולח את כל הבחורים שלך, כל מיני מקומות מסוכנים, מסוכנים נפשית. אמר שכתוב בדיני מליחה, שמים שני חתיכות בשר אחת ליד השנייה, מולכים אותם, איך זה החתיכה הזו לא בולעת את הדם של החתיכה השנייה? כי אם היא תבלה, היא תהפוך להיות אסורה. מה אומרת? כיוון שהוא טרוד גם הבשר הזה, לפלוט את הדם שלו, הוא לא יבלע דם מפה. הרב מלובביץ', כיוון שמישהו טרוד, עסוק, לפלוט, להשפיע, להוציא, הוא לא יבלע מדברים אחרים. עסוק כל הזמן במגמה שהוא פרץ את הכזה. הרבינו כל הזמן נמצא במגמה כזו. אז מילא אין צורך, לא אין צורך לקחת אותו למעלה, הוא רוצה לפעול פה בתוך המציאות. מעלה הנכונה שיעבור לו אדם להשפיע ולהיטיב, תראו, זה המשפיע הראשון, להשפיע ולהיטיב לזולתה תמיד כמעשה הנפש. ועל זה הזהירנו שנדבך, לימדתם את בניכם, ואת בניהם ילמדו, וחדו ממצוות תוכחה, הוכח תוכח תמיתך. כל אלו המצוות אומרים לנו, כי לא תושלם חפץ הבריאה. אם ישלים האדם את נפשו לבדו, ולא ישלים את נפש זולתו. ויזורו באבות, והעמידו תלמידים הרבה. וגם אהרון התפר במידה הזו, אוהב את הבריאות מכוון התורה. אני רק רוצה לייצר דבר מעניין, שאברהם אבינו ואהרון עובדים על אותו ציר. שני מנשי חסד. הרב קוק מסביר באורות הקודש שיש ביניהם אבל הבדל. בין אהרון לבין אברהם. אברהם אוהב את כולם, את כל העולם. אהרון אוהב את כולם, את עם ישראל. אברהם הוא אב המון גויים. אהבתו מפוזרת לכולה. אהרון מידתו להצטמצם בתוך כנסת ישראל. אין לו אחריות כלל עולמית. אני מזכיר את אברהם אבינו ממנים בפרשה הקודמת למלך עליהם בעמק המלך. כולם קיבלו אותו עליהם. כך גם יוגמו בפרשה הבאה אנשי חברון. נשיא אלוקים אתה בתוכנו. אברהם אבינו יש לו מהלכים עולמיים. כולם חפצים מכבודו. כי יש לו אהבה לכולם. אז הוא פועל באופן כזה דומה למה שאהרון יפעל בהמשך בתוך עם ישראל. לכן גם אהרון אומר, אוהב את הבריות כמו אברהם. וכאבן לתורה, תעסקו בפעולות קירוב. ואברהם אבינו גם עושה דבר, עמידו תלמידים הרבה. הוא גם מעמיד הרבה. ויען כי הכהנים הם הניגשים לאורות עם השם. כי תכתיב הראו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. לכן בא עליהם הציווי והזרה, תראו, זה ביטוי לאחוז במידת ההתחברות. להיות מסוגלים להתחבר לאחרים. על זה הכהן מצווה. כהן קפדן פספס את התפקיד שלו. כי לא הקפדן מלמד. ותפקידם זה יורו משפטיך ליעקב. מרומז בקרא, תראו איזה יפה זה. מלבש הכהן מידו ועד ומכנה סעיבה, דלבש על בשרו ורים את הדשן. כוונה על דרך שכתב הרמב״ם, וזה לשונו. ולא ירבה בארוחת עמי הארץ וישיבתם. כוונה, תמיד חכם, לא יושב יותר מדי להתרועע עם עמי הארץ באכילה מתמדת. לא יראה תמיד, אלא עוסק בתורה, עטוב בציצית, מוכתר בתפילין, ועושה בכל מעשיו לפנים משורת הדין.
והוא, אומר הרמב״ם, אבל תנאי. תראה הצדיק, אבל מה התנאי? שלא יתרחק הרבה. ולא ישתומם. מה זה לא יתרחק הרבה? לא יתרחק מהם יותר מדי. מה זה לא ישתומם? לא יראה מוזר. לא יש שממה, כולם ישתאו, מה הולך פה? מי זה בן אדם הזה? איזה מוזרות, איזה התנהגות מוזרה. עד שימצא הכל מקלסין אותו. כלומר, אם הוא יתנהג במידה הזו, גם הוא יהיה מצד אחד, יהיה עוסק בתורה תמיד וכל מעשה ולפנים שעד הדין. וגם הוא לא יתרחק מהבריות, ימצא הכל מקלסין אותו, ואוהבים אותו. ומתאבים למעשה. הרי זה קידש את השם. ועליו הכתוב אומר, עבדי ישראל, עבדי אתם, עבדי אתם ישראל אשר בך יתפאר. רצונו, עכשיו תראו איזה דרוש נפלא. כי מידת הבדידות, באמת תועלת גדול זה זיכוך הנפש. ומידה הזו היא עצמית לחכם השם, זה מתאים לחכם קצת להתבודד. כי המון העולם מסביב מוצף בשטויות, ברוח רע. אך חפץ הבריאה, תתחייב להתלבש מידה הזו ולחסותה במידת ההתחברות. תראו איזה דרוש חסידי נפלא הזה. ולבש הכהן מידו בד, ומכנס איבד ילבש על בשרו. רק מה שצמוד אליו יהיה בבדידות, על בשרו יהיה בד מלשון בודד. ההתבודדות שלך תהיה עם עצמך, אבל בחוץ מה תלבש? תראו בבקשה את ההמשך. אותה המידה יתלבש באופן שבחוץ לא יתרחק ולא ישתומם. רגע, דילגתי פה. זהו ואמרו ולבש הכהן מידו איבד. הכוונה כי מידתו מצד עצמו שאיבד להיות בודד, אותו המידה יתלבש באופן שמבחוץ לא יתרחק ולא ישתומם. אחי דעתו מעורב עם הבריות. להתחבר חבורות ולכנס הבדודים. זהו שמר הוא מכנסי בד, מכנסי מה הכוונה? תעשה כינוסי בודדים לרווקים. כוונה מידת כינוס הבדודים מלבש של לסורים בחוץ. יש לך תפקיד, אם אתה עם עצמך מבודד בסדר, אבל בחוץ, לבש שכן מי דובד. בחוץ תיקח את כל אלו שהם נראים בודדים ותכנס אותם, מכנסי בד. שתהיה צהלתו, תראו זה ביטוי, תהיה צהלתו בפניו. איפה לקחת הביטוי הזה, מי יודע? בעל חובת הלבבות. אמר החסיד, דאגתו בליבו, צהלתו בפניו. כאן יש לו דברים שהוא מוטרד מהם, זה אמור להיות רק בפנים. על פניו הוא אמור להיות מאיר פנים. כל הזמן שלו זה מקום פנימי. שהוא צריך להיות בו עם עצמו, וגם עם ביקורת עצמי קצת, אבל בחוץ, זה עוד מלא הערת פנים. לקבל כל אדם מסבר פנים יפו, עוד יאהב את הבריאות ויקוון אותו, אבל זהו שמר והרים את הדש, אני מדלג פה. כמה מילים לפסקה הבאה. והאוחז מידה זו מראה אהבתו לשם ביתר סט וביתר עוז, למה? כי מדרך אוהב את המלך להתאמץ ולהשתדל בכל האפשר, להכניס בני אדם תחת עול מלכותו, ולהרבות לעבדים כיד המלך. כל מי שמכיר חסידים מסורים, חב"ד לילן זה סמל ומופת, כל חב"דניק הדבר הראשון שהוא רוצה לעשות זה לקרב אותך אל הרבי. כל שסניק, מה הדבר הראשון הרוצה מהרב עובדיה? לקרב אותך למרן. כל ברסלבר רוצה רבנו, אמר רבנו, רבנו, בוא עשה איתי לרבנו, בוא עשה איתי על רבנו, נכון? רוצה לקרב אותך. הוא מרגיש שיש בידו כזה אוצר, איך הוא לא ישתף אותך. ויען כי זכה אברהם אבינו עליו שלום למידה הזו. תרם ציווה השם עליה. רק משכלו ומדעתו עמד בראש כל חוצות. בנה מזבחות, קרא בשם השם. המית תלמידים הרבה. תלם ששאר עשו בחרן. לכן לא, לא בבב. הוא ראוי לו, יאות להיקרא אוהבו של המלך את בר שמו. זרע אברהם הוא אבי. טוב, יש לזה רק מחיר. מחיר כבד. מי שעסוק בהפרצות אין לו זמן ללמוד. הוא עסוק באיך לקהל לעשות חנוכה. וחודשיים קודם איך יהיה חי אלול. וארבע חודשים קודם איך יראה יוטט כסלב. ואיך יהיה מבצע חנוכה. ואיך יראה פורים. מי שמכיר את הדיונים האינסופיים בקומה למעלה, בקומה פה אינסופיים. איך זה יעשה? באיזה רמה דיוק? כדי לקרב, לפתוח לבבות. זה באמת עבודה קשה, איך לגעת באנשים. ואז מה אתה מפסיד? שאתה לא זוכה כמו אלו שהתבודדו בימי אברהם. אלו שהתבודדו, מה קיבלו? רוח נבואה. כי הבדידות השרתה עליהם את אהבת השם. אברהם אבינו כאילו משלם מחירים על מה? שהוא שליח לבורא יתברך.
ובנו שלם, אני עושה את שליחותך. ועכשיו, יש לזה מחיר כבד מאוד. אני מוותר כביכול על הקרבה שלך. אתה לא... משל, הרוח נבואה, כמישהו רוח נבואה צריכים להיות, כמו שמתאר הרמב״ם, לצאת מהיישוב, להתבודד, לכוון את ליבו, לא לשמוע רעשי רקע. אז מה יהיה, ריבונו שלם עכשיו, מה יהיה? למי הוא ייתן את רוח הנבואה שלו? רק לאלו שלא עושים את חפצו בעולם? כי מה חפצו? להיות מורה בדעת עם אמריון. מה עושים עם זה? אני קורא פסקה האחרונה בעמודה הזו בצד שמאל. נחזור לענייננו. רואים? אמר השם יתברך, המחסה אני עם אברהם את אשר אני עושה וגומר, כי ידעתי למען אשר צוות וטוב את בנם אחר ושמוד הרשם לעשות למען אבי על אברהם את אשר דיבר עליו. לעניות דעתי, תשמעו איזה הסבר נפלא. בוודאי, היה אברהם, אבינו על השם מדרגת הנבואה, שתגלה אליו דבר המשפט אשר יעשה באומה, או בעיר פלוני, לא יימנע ממנו הנבואה. לא יכול להיות שהוא לא מקבל נבואה. רק מה הבעיה? אם דלג למקום מודגש. חבר אבינו עליו השלום באמת, לא הגיע למדרגת נבואה כזו. זה הסבר אדיר. הוא לא אומר אברהם הגיע, אברהם באמת לא הגיע. למה הוא לא הגיע? כי לא היה לו פנאי להתבודד עצמו במחשבתו. ולקשר נפשו במדרגת נבואה כזו. שישה מוטרד תמיד בלימוד התלמידים, והיה דעתו מורב בין הבריאות, להכניסם תחת כנפי השכינה. הוא צריך להחליט אם הוא עושה בחינה לרבנות עיר ולדיינות, ובחינה לנבואה, הוא לא ניגש לבחינת הנבואה ברבנות הראשית, אברהם אבינו. למה הוא לא ניגש? כל פעם שאמרו לו החברים הנביאים שלו, נו אברהם, אתה הגדול מכולנו. שב, תלמד שנתיים, הלכות נבואה. תקבל תואר נביא ברבנות הראשית, אולי באיזה רפורמה אחרת תקבל תואר נביא, אפשר יהיה אולי תהליך מקוצר. תקבל מדרגת נביא. אברהם אבינו אמר לה, מצטער, אין לי זמן, למה אין לך זמן? הוא אומר, כל היום אני עם אנשים. הוא רוצה לבוא לדבר, שיחות התחזקות. הוא צריך לדאוג להכניס לילד שלו לתלמוד תורה, הוא צריך לדאוג לברית מילה. אין לי זמן, הוא בערב, גם בערב אין לי זמן. אני כל הזמן עסוק עם אנשים, מה אני יכול לעשות? אמרו לו, אז מה יהיה, תפסיד נבואה? מה אני אעשה, נפסיד נבואה? נבואה זה לא מצווה להיות נביא, להפיץ את רצון הבורא יתברך בעולם. זה תפקיד, זה ייעוד. נביא, למי שהשם ייתן, ייתן. אמר לו, בנו שלו, מה, ככה? אז אני יכול לסלק ממך נבואה? והשם אמר, המחסה אני מאברהם אשר אני עושה. אברהם היה ילד גוי גדול, אני יודע אותו, אני אוהב אותו, למה אני אוהב אותו? כי הוא מצווה את בניו ואת ביתו אחריו. אז אני אחסה ממנו. למה הוא לא מצליח להגיע למדרגת נבואה? כי הוא כל הזמן מצווה את בניו ואת ביתו אחריו, לשמור דרך השם. זה דקה ומשפט, זה להסביר להוא, ההוא לחזק אותו בזה, והוא לחזק אותו בזה, והוא במשבר, והוא צריך ללמוד אותו קצת קיצור שולחן ערוך, והוא חסידות, והוא גמרא. אז אני אחסה ממנו מה שאני עושה, הרי הוא הכי עושה את שליחותי במסירות. תראו כמה זה כתוב פה. חבר אמינו עליו שם באמת לא הגיע למדרגת הנבואה כזו. כי לא היה לו פנאי להתבודד עצמו מחשבתו, כשם שם מדרגת הנבואה כזו. כפי שהיה מוטרד תמיד בלימוד התלמידים. והיה דעתו מורה בין הבריאות, לכן שם תחת כנפי השכינה. הוא דגש שנייה על עמוד השני. שורה חמישית מלמעלה. אך השם הטוב היודע מצפוני לב הנפש, ידע את אברהם, ידע הכוונה, אהב אותו. אמר, הלא זה עבדי אברהם, אם גם לא הגיע למדרגת נבואה כזו, מקום קום לא ייתכן לחסות ממנו דבר. אני אסתיר ממנו, מגיע לו הכל. כי אין חיסון בשלמות נפשו, זה לא שהוא חסר. אלא מה, כל מיעוט הכנתו אל הנבואה הוא רק על ידי שהוא מטריד עצמו לכבודי, הוא למעני משליך נפשו מנגד וגוזל ממנה מעלת הנבואה. הוא מבטר על יכולת הקידום שלו, בשבילי. אז אני אתן לו בשפע, אם כן, לא ייתכן שצדיק הזה יפסיד על ידי עבודתו באהבתו אותי. וזהו תואר הפסוק, אמר השם יתברך, המחסה אני מאברהם, הייתכן שהחסה מאברהם את אשר אני עושה. הלא ידעתי, ואני אוהב אותו עולם מכל מיעוט הכנתו לנבואה. למה? ולמען אשר יצווה את ביתו. ואת בניו אחריו, שמרו דרך השם, והם עוד פחותי הערך העובדים, אני לא תקבל פרס. למען אבי השם על אברהם את אשר דיבר עליו. כל כך משפיל עצמו, הולך ממקום גבוה אל מקום נמוך. הוא יכל להשבת רק עם המשפוחה שלו הקרובה, רק עם החבורה המצומצמת שלו אצל שם ועבר. ללמוד כל הזמן סתרי תורה. הוא בחר לא לעסוק בזה, אלא הולך ממקום גבוה אל מקום נמוך, ללמוד עם קצרי דעת כאלו. כל זה הוא עושה לכבוד שמי.
להרבות עבדי מיודעי, אילה זאת שכרו מאיתי תצא, שבכל מיעוט הכנתו לנבואה אגלה לו, כל צפון ולא יסתר ממנו דבר. זה נפלא ביותר התורה פה. פעם אבינו הוא אבי, הוא כל כך אוהב אותי שהוא מוותר על כבודו למעני, מוותר על קידומו, מוותר על עניינו, רק כדי להיות פועל למעני. וכולנו הרי בני אברהם, אז אנחנו מחויבים מזה, בואו נקרא את הסיום, דגל מחנה אפרים צד שמאל למטה. וכנו בכל אדם, כי סיפורי מעשי אבות והליכתם, מה שאנחנו קוראים בפרשות האלו על סיפורי אבותינו, זה לא קומיקס. זה לא כדי להעביר את הזמן. תורה היא, להורות לנו הדרך נלך בה, והמעשה אשר נעשה, מה כל אחד מאיתנו מצווה? כי כל אחד מחויב לומר מתי יגיעו מעשה למעשה אבותיי הקדושים, כמאמר חז"ל, או כמו שאמר רבי מקוצק, לפחות שיהיה לנו נגיעה שמעשינו יהיה להם מגע עם מעשה אבותינו. יהי רצון שדמותם של אבותינו הקדושים הזאת תשפיע עלינו, שפע גדול של אהבת הבורא יתברך שמו ואהבת בריאותיו.